מאוד מצחיק, אבל המשמעות שלו, ההתחלה זה אין לי מקום, ואין לי נוף, ועוד פחות מזה, אין לי מולדת, ובתוך המרכז של הבועה של תל אביב המהממת, לפעמים אני נזכרת מזכירה לעצמי שלא לא כל כך לפני הרבה שנים לא היה לנו שום מקום, והניתוק הזה, הצועני, כאילו זורם לי לפחות בדם. זה לא ככה זה הולך. Yeah.